רעש בא מכל פינה. אני מכיר כבר, מכיר כבר את דרכי. בדרך לשער החמי לא מביט סביב, לא מקשיב. איש חולם אני, וכך היה תמיד. אבל מכיר כבר, מכיר כבר את דרכי. בדרך לשער הרחמים. חי פעם רק פעם, יש טעם אין טעם. עם כוח בלי שער החמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משער החמים. השלטים על החנויות משקיפים על הרחובות. בתוך ליבי יש צעקה די גדולה, הראו לי את שער שער החמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק שער החמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם שער הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משער הרחמים. ערב טוב לכולם, welcome everybody. אני לא בטוח אם נעשה את זה באנגלית או בעברית. אולי נתחיל בעברית ונראה אם מישהו בכלל יישאר פה, כי רוב החבר'ה פה דוברי אנגלית. אבל הערב זה היורצייט, זה יום הזיכרון, יום פטירתו של מישהו שאני מאוד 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 מחובר אליו בנפש המון המון שנים. לא רק מה שהוא נפטר, מה שאני ילד קטן. אז בואו נספר לכם קצת. לפני שנה בדיוק, זה היום חמישי בלילה, י"ד טבת, היה יום חמישי בערב. בצהריים של יום חמישי, אני הוזמנתי לאיזושהי ישיבה אמריקאית, להעביר להם שיעור על כוח התפילה. והזמינו אותי לעשות דברים לפני תפילת מנחה, ולעשות תפילת מנחה כזה מעומק הדליבה, מעומק הלב. ותוך איכשהו, תוך כדי הדיבורים שלי, אמרתי להם שכשיהודי קשור לנשמה שלו, אין לו תירוץ לא להתפלל. הוא יתפלל איפה שהוא יהיה. לא משנה איפה הוא יהיה,
התנועה הטבעית של נפש יהודי זה להיות בתוך תנועה של תפילה, בתוך קצב של תפילה. אז הסברתי לתלמידים שאני ואשתי, אנחנו היינו הולכים להופעות של מישהו ספציפי, רק כדי להתפלל. באמת היא שכמה מהתפילות הכי עמוקות שלנו, גם עוד לפני הניסויים, אבל כשרק התחלנו לצאת, וגם אחרי הניסויים, זה שהיינו הולכים להופעה של מישהו בשם מאיר בנאי. ושם היינו מתפללים, ומת מתפללים. ונזכרתי באותו אירוע, באותו שיעור, שפעם היינו בהופעה של מאיר בנאי בזאפה בהרצליה. וזה אחרי שהאלבום שמע קולי יצא. ושם הוא היה בשיא של מה שהיה נראה לנו בשיא של דבקות. שיא של דבקות. ובאחרי שהוא שר את השיר לך כלי תשוקתי, וכל השאר, כל הקהל שר איתו, מי שמכיר יודע למה הייתי מתכוון. אז הוא פונה לקהל ושאל אותם, נו, איך היה? אחרי שהוא שר איתם, נו, איך היה? הם לא הבינו מה הוא שאל. הוא שאל אותם הפעם, איך היה? הוא אמר, התפללתם עכשיו? איך היה להתפלל? ונדהמנו מזה. נדהמנו מהעומק הזה, שאפשר להתפלל באמת בכל מקום כשיהודי קשור לעומק נשמתו, התנועה הטבעית שיוצא ממנו זה תפילה. משום מה, הגעתי הביתה באותו ערב מותש, מותש לגמרי. זה לא קרה לי אף פעם בחיים שלי. זה לא היה בגלל ג'טלאג, בגלל טיסות. הגעתי הביתה מהישיבה בערך בשעה 5-6, ויכולתי לא לעצום את העיניים. ובערך בשעה 7 נרדמתי קשה. ממש עמוק, ממש כאילו, הייתי צריכים לזרוק עליי קריות כדי להעיר אותי. הייתי באות. וקמתי בערך ב-11:30, פותח את הטלפון, ואני רואה, יש לי בערך 1,000 הודעות מכל החבר'ה שלי, ברוך דיין אמת. מאיר הלך. מאיר הלך. מאיר בנאי נפטר. לא היה לי מושג שהוא בכלל חולה. לא היה לי מושג מה קורה איתו בשנים האחרונות גם כן. אבל מאיר בשבילי, וגם אמרתי לו את זה, זכיתי לומר לו את זה עוד בחייו, בשבילי הוא היה כמו שליח ציבור. בלי שהוא היה מודע לזה. קשה לי באמת לבטא, קשה לי להסביר, במובן הכי פשוט, מה הוא היה בשבילי, בגיל צעיר. אבל איכשהו אני זוכר את עצמי, בגיל 11-12, בתור נער צעיר ברעננה, שם גדלנו, כשאני רוצה להסתגר בחדר ולפתוח את הלב, עוד לפני הרב שלמה קרליבך, לפני שבכלל ידעתי מי זה הרב שלמה קרליבך, היה לי את מאיר בנאי. ואשמח לשיר איתכם אחד מהשירים, שאתם בטח גם כן מכירים, אבל שירים מאותה תקופה שהייתי שר בחדר שלי עם מאיר, ומרגיש שאיכשהו משהו מאוד מאוד עמוק יוצא לי. ככה אני זוכר ברחוב בר אילן, ברחוב החייל ברעננה, שכשהייתי מסתגר בחדר שלי, אלו השירים שהייתי שר. אם אתם מכירים את זה, תשיר איתי. Thank you.
לך בשדרה, את כאן לצידי. לילה יעבור בביתך ובביתי, ובנגיעה יש בה גם תקווה, שאת האחת שחיפשתי בדרכי. שירים כאלו, עם הרגש הזה, משום מה, אצלי זה, פיתח לי את היכולת לצעוק מהלב, עמוק עמוק בפנים. אולי שילוב של הקול, אולי שילוב של הצעקה שבקול עם המילים, לא ידעתי מה זה. אבל תמיד התפללתי איתו. ואף לא פגשתי אותו. עד שיום אחד, לפני בערך, 10 שנים, 11 שנים. הלכתי להופעה שלו ברמת בית שמש, מכל המקומות, זה היה ברמת בית שמש. אני וחברי העיקר דביר שפיגר. והיה באמת הופעה כל כך עמוקה, הרגשתי שאני יושב בבית מדרש, כל פעם שהייתי הולך להופעות שלו. היה לו מאוד לא נוח לדבר בין השירים. זה לא היה קטע שלו, הדיבורים האלו בין השירים. הוא היה כל כך נבוך, טבעית. אבל בין שני שירים בהופעה ההיא, ברמת בית שמש, אז מישהו צעק לו משהו באמצע המשפט, צעק לו, מאיר, אתה מלך. והוא עצר, הוא אמר, הוא התחיל לחשוב כמה שניות, הוא אמר, בן של מלך, לא מלך. לא יודע איך להסביר את זה, אבל אני הרגשתי שהוא נותן לי את כל התורה כולה. במשפט הקטן הזה, לא מלך, בן של מלך. אחרי הופעה ניגשתי אליו. בשבילי זה היה כמו לפגוש לא רק כוכב רוק אנד רול שגדלתי עליו. זה היה לפגוש מישהו שבאמת עזר לי להכיר את עצמי ולהבין את עצמי בלי שהוא היה בכלל מודע לכך. ואמרתי לו, תשמע, אני לא יודע איך להסביר לך את זה,
אבל אני שר ומתפלל איתך עוד הרבה לפני שהיה לך כיפה וחזר בתשובה. אבל הוא אמר לי משהו בסגנון, גם אני הרגשתי שתמיד התפללתי, פשוט לא ידעתי שזה תפילה. זה היה בשבילי מעמד מרגש מאוד. אמרתי לו, אתה מזכיר לי בנגינה שלך, אחד מהרבז שלי, הרבז הלא יהודים, ניל יאנג, הוא אמר לגמרי, הוא היה הרבז שלי. היה דקה או שתיים של חיבור עמוק. אמרתי לו, תשמע, אני כהן, ותהיה לי את הזכות לתת לך ברכת כהנים. וישר הוריד את הראש שלו עם כל הענווה וכל הצניעות, וזכיתי לברך אותו ברכת כהנים. זה היה בשבילי מעמד, אחד מהמיוחדים, הכי מיוחדים בחיים שלי, חוץ מכמובן חיי המשפחה, זה היה משהו ענק בשבילי. אחד מהשירים שמאוד מאוד חיברו אותי אליו גם בשלב יותר מאוחר בחיים, זה נקרא איילת חן. מי שמכיר, מוזמן להצטרף. כשהוא נפטר, בבום כזה, בבום שהגיע משום מקום, בזכות הרב אופר גיסין, מצאו את הספר ליקוטי תפילות של מאיר בנאי. ובאחת מהתפילות, פרסמו את זה, אפשר למצוא את זה באתרים, באחת מהתפילות של רבי נתן, שמיוסד על תורה ה' בליקוטי מוהר"ן, רואים איך שמאיר התייחס לכל מילה של רבי נתן, והוא גם כתב, יש לו שם בסימנים, He underlined a bunch of lines in the same field of Reb Nassim Breslover. ואחד מהמילים, אחד מהמשפטים שהוא בעצם באמת הדגיש לעצמו, זה המשפטים הבאים שאני רוצה ללמוד איתכם. וזה בתוך הליקוטי תפילות של מאיר בנאי שהוא הדגיש לעצמו. אז המילים האלו עכשיו יהיו לעילוי נשמתו הטהורה, לעילוי נשמת מאיר בן יצחק עליו השלום שהלך לעולמו.
ובכן יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתעזרנו ברחמך הרבים לקיים מצוותיך בשמחה גדולה, ותזכני ברחמך הרבים להתפלל לפניך בכל כוחי, בכל מיני כוח שנמצא בי, ברמה חבריי ושסג ידיי. והכל הזה שעסקה להוציא הכל והדיבור של התפילה בכוח גדול, ועסקה שיהיה קולי נשמע כמו רעם גבורותיך. והכל הזה יעורר כוונת ליבי, שליבי יהיה שומע ומבין היטב מה שאני מתפלל לפניך, שעסקה להתפלל בכוונת הלב. וזכני, רבי נתן אומר, שיהיה לי יראת שמיים, יראת הרוממות, ויהיה נשמר שלא יהיה לי שום יראה חיצונית כלל, שלא ירא ולא יפחד משום דבר שבעולם, ולא משום אדם שבעולם, כי ממך לבד יראה, ואפחד תמיד, ואזכה ברחמך ליראה עילאה, יראת הרוממות. אתם יודעים שהכוכב שלכם, כשאתם ילדים קטנים וגדלתם בית דתי, אבל הושפעתם ממוזיקה שהיא לא דתית, אבל זה נגע ללב שלכם. תמיד יש איזושהי, לא יודע, תמיד יש איזושהי ניגודיות בפנים. אבל כשהכוכב הזה שהדליק אותך בתור ילד, הוא זה שבסוף לא רק שהוא נהיה בעל תשובה, הוא גם מלמד אותך תורה, זכית בלוטו. זכיתי בכל הלוטו. ועל כן, באמת, אני מודה לקדוש ברוך הוא, ואני מתפלל בעזרת השם שהעמקות והנשמה והצניעות, הענווה והאמת שתמיד הרגשנו דרכו בחייו, שזה ימשיך לרפא את עם ישראל, כי עם ישראל רוצה את כל התכונות האלו, עומק, פשיטות, תרעומות, אבל עם צניעות. ולהרגיש באמת שהקדוש ברוך הוא, אנחנו אצלך בעולם. אנחנו אצלך בעולם. שמור עלינו. אז נסיים עם שיר אחרון. שיר שהרבה הרבה מכירים. וגם אמנם זה נשמע כמו שיר אהבה פשוט. אבל כשלוקחים את כל השירי האהבה שלו ופשוט שמים אותם יד ביד עם כנסת ישראל והשכינה וקודש בריך הוא, הכל מתלבש. אצלך בעולם.
זה אני מנגן לך, מנגן לך ניגון. זה אני שלוקח אותך לטיול. תני לי את, תני לי מקום, תני לי את, תני לי מקום אצלך בעולם. תני לי את, תני לי מקום, תני לי את, תני לי מקום אצלך בעולם. שהייתם איתי חבר'ה.